שלום לכולם, כאן סגי סולומון מאתר קליקס. היום אני רוצה לדבר איתכם על גוגל אדסנס. מה זה בעצם גוגל אדסנס? אדסנס היא תוכנית שותפים של גוגל שמאפשרת לנו להציב פרסומות באתר שלנו ולהרוויח כסף. איך אנחנו מקבלים כסף? בעצם על כל לחיצה של גולש על מודעה באתר שלנו אנחנו מקבלים איזשהו אחוז מהרווחים. זאת אומרת שזה פרסום pay per click. עכשיו, מה היתרון של אדסנס? קודם כל, כל בעל אתר יכול להתקבל. אין איזה שהם תנאי קבלה מיוחדים שצריך לעבור כדי להתקבל. צריך חשבון של גוגל בשביל להירשם. אני מניח שלרובכם כבר יש חשבון כזה. מה היתרון המרכזי בגוגל אדסנס? זה בעצם הפרסומות עצמם הן מותאמות לתוכן העמוד. זאת אומרת שהפרסומות עצמן הן רלוונטיות, ככה יש גם יותר סיכוי שהגולש יקליק על המודעה, וזה כמובן מגדיל את פוטנציאל הרווח מהפרסומות. איך אנחנו מקבלים תשלום מגוגל? אנחנו יכולים להגדיר חשבון בנק שלנו, וכל פעם שאנחנו עוברים $100 אנחנו מקבלים בעצם העברה אוטומטית לחשבון הבנק שלנו. עכשיו, המודעות הן מתחלקות לשני סוגים. יש לנו סוג של מודעות טקסט וסוג של מודעות תמונה או באנרים. אני כרגע אכנס לאתר שלי רזידנט להראות לכם דוגמה. כאן הבאנר העליון הזה זה משהו של סלקום. זה בעצם באנר תמונה של גוגל אדסנס. יש כאן את ה-i הזה, ברגע שעולים עליו אפשר לראות כתוב מודעות גוגל. עכשיו, פה למטה יש לי מודעות טקסט. למשל זה מסיבת גיוס, צרו קשר למסיבת גיוס של פעם בחיים. עכשיו, אפשר לראות שהמודעות פה הן די מותאמות לאתר שלי. האתר שלי מתעסק במסיבות ומועדונים, בחיי לילה ודברים כאלה. אז למשל פה זה עוסק במסיבת גיוס. פה מועדון אקסייט בראשון לציון, אירועים פרטיים. ראול בית לאירועים פרטיים, פחות או יותר פרסומות שמתאימות. עכשיו, גוגל נותנים לנו כל מיני סוגי גדלים כדי להתאים אותם לאתר שלנו. ניכנס לכאן, יש כאן רשימה של כל הגדלים. אתם רואים, יש מלבן אופקי, מלבן אנכי. יש כאן אפשר לראות דוגמאות של מודעות תמונה. עכשיו, אופציה נוספת שאפשר להרוויח מאדסנס זה לשים מנוע חיפוש באתר שלנו. אני אראה לכם פה דוגמה באתר מבזקון. למשל, אני מחפש כאן מועדונים. נפתח לי פה חלון תוצאות חיפוש, שזה בעצם תוצאות חיפוש מגוגל. כאן זה כל התוצאות האורגניות של החיפוש, וכאן זה מודעות ממומנות. אז בעצם כל בן אדם שיקליק על אחת המודעות פה, אתם גם מקבלים אחוז מהרווחים לחשבון האדסנס שלכם. זהו בעיקרון. ממש ממליץ לכם, אם יש לכם אתר, להתחיל להשתמש. תיכנסו הכתובת היא google.com/adsense. זהו להפעם, מקווה שנהנתם. אשמח אם תשאירו לי תגובה, ואנחנו נתראה בפעם הבאה.